שלום לכם וערב טוב. אזהרות הדדיות שנשלחות לחלל האוויר בין ישראל לאיראן משאירות את מערכות הביטחון בדריכות וגם מיליון אזרחים. אמש זאת הייתה טהרן שניסתה להפחיד על ידי פרסום מכוון שהיא מפסיקה חלק מפעילות נמל התעופה שלה לקראת פעולה בתוך שעות. היום גם ארצות הברית שולחת מסר אחד לטהרן שפעולה שלהם תיאלץ את הממשל האמריקני לפעול נגדם. ובצל האיום הזה ובציפייה בישראל לקבלת תשובת חמאס על עסקת חטופים ב-24 השעות הקרובות מתכנס הערב קבינט המלחמה. דובר צה"ל צפוי לתדרך בעניין הפעילות ברצועה ובגבול הצפון. זה יקרה בעוד זמן קצר ואנחנו כמובן נצטרף לדברים שלו מיד כשהם יחלו. אבל עוד קודם אל הנחיות של פיקוד העורף ביום הזה. אנחנו פותחים איתך מיכאל שמש, ובפיקוד העורף מנחים את כל ראשי הרשויות לקראת בהיערכות לתגובה איראנית. נכון, תראי, צריך לדייק, פיקוד העורף מקיים שיח מול ראשי רשויות ביממה האחרונה. בשיח הזה נאמר לראשי הרשויות שכדאי להיערך לאפשרות של תגובה איראנית בימים הקרובים. בפיקוד העורף מדגישים וגם מבקשים מראשי הרשויות להמשיך בהיערכות הזאת בשקט, בלי לייצר פאניקה בציבור. מדובר על היערכות שנוגעת למתחמים ציבוריים, למקלטים ציבוריים, דברים שנמצאים באחריות אותן רשויות. צריך גם להדגיש שבפיקוד העורף אומרים אין שינוי בהנחיות לאזרחים בשלב הזה, אבל רשויות שמן הסתם יש להם אחריות הרבה יותר גדולה על הכתפיים, מבקשים מהם כן לנקוט באמצעי זהירות כאלו ואחרים. כאמור, לאזרחים בשלב הזה אין שום שינוי בהנחיות. הנחיות של פיקוד העורף. תודה רבה בשלב הזה, מיכאל. אנחנו אלייך, גילי כהן, כתבתנו מדינית. את מוסיפה שהקבינט מכונס בשעה זו בצל, כאמור ברקע הכוננות הגבוהה ממתקפה איראנית בימים הקרובים, גילי. נכון, טלי, וזה ממש אחד הדברים שמתרחשים בקבינט המלחמה, ההיערכות והכוננות והדריכות למתקפה איראנית כבר בימים הקרובים. זה אחד מהנושאים שנמצאים על הפרק בדיון הקבינט הזה, שהחל לפני זמן קצר, כאשר בכל המערכים השונים, גם בצה"ל, גם ביתר זרועות הביטחון וגם במשרדי הממשלה, יש דריכות גבוהה, היערכות לשעת חירום, אפשר לומר, לא רק בכל מה שקשור להגנה אווירית, אלא גם במערכים נוספים. והדיון בקבינט מתקיים מן הסתם גם בעקבות האיומים הללו של איראן, וההבנה בישראל שהמתקפה הזו, ההיערכות אליה, היא לימים הקרובים. גילי, תודה רבה. וגם זה קורה ברקע כל ההתפתחויות האלה. מפקד פיקוד המרכז של ארצות הברית מגיע הבוקר לסבב פגישות בישראל. איתי בלומנטל, אני אליך בעניין הזה. מה בתוך הסבב הזה? כן, תראי, טלי, מפקד סנטקום, הגנרל מייקל קורילה, הגיע הבוקר לביקור בישראל, לפגישות עם בכירי מערכת הביטחון הישראלית. הביקור הזה, כך אנחנו למדים, הגיע בהתראה יחסית קצרה, מוקדם יותר השבוע, ביקור עבודה של בכיר אמריקני בצה"ל, בעקבות האיומים מצד איראן, וגם הערכות בצבא האמריקני שהאיראנים נערכים לנקום בזמן המיידי עם סיום חודש רמדאן, בין אם בתגובה ישירה או באמצעות שלוחיה באזור. הגנרל האמריקני אמר לרמטכ"ל הרצי הלוי, השותפות בין ארצות הברית לישראל חזקה ואיתנה, ארצות הברית עומדת לצד ישראל ותדע להגיב במידה ואיראן תשבור את הכלים. מחר הגנרל קורילה צפוי להיפגש עם שר הביטחון גלנט ובכירים נוספים במערכת הביטחון. הנושא החם אומנם הוא כמובן איראן, אבל מעבר לכך, הגנרל האמריקני הגיע גם לדיונים בנושא הסיוע ההומניטרי לעזה, הנמל הצף של ארצות הברית שצפוי להיבנות בצפון הרצועה, גם בזירה הצפונית, וגם כמובן היערכות של צה"ל לפעילות קרקעית ברפיח, תוכניות שכבר הוצגו לאמריקנים בשבועות האחרונים. עדיין ארצות הברית מתנגדת לתוכנית מחשש לפגיעה בבלתי מעורבים, וגורמים במערכת הביטחון אומרים לנו שלמרות המחלוקת עם ארצות הברית בסוגיית רפיח, בסוגיה האיראנית, ארצות הברית 100% איתנו. 100%. תודה רבה, איתי. סוכנות הידיעות של איראן פרסמה הלילה שהצבא האיראני סגר את המרחב האווירי, וחשבונות טלגרם שמזוהים עם משמרות המהפכה ניסו לרמוז שפעולה צבאית צפויה ממש בשעות הקרובות. עוד על ניסיונות ההפחדה של טהרן בכתבה של עמיחי שטיין. נשיא ארצות הברית ביידן הצהיר אתמול פעם נוספת, למרות המחלוקות בינינו לבין ישראל, בנושא האיום האיראני, אנחנו אחד. We also want to address the Iranian threat. They're threatening to launch a significant attack on Israel. As I told Prime Minister Netanyahu, our commitment to Israel's security against these threats from Iran and its proxies is ironclad. Let me say it again, ironclad. We're going to do all we can to protect Israel's security.
ההתבטאות הזאת מגיעה כשברקע דיווחים שהמתקפה האיראנית בתגובה לחיסול בדמשק בשבוע שעבר היא אירוע מיידי. The US intelligence assessment of the US and its allies is that retaliation could take a range of forms. It could be as unusual and strong as a direct missile strike by Iran on Israeli soil. That would be the big option. It could also take the form of going through its proxies in the region, again Hezbollah or some such. ראש הממשלה הבהיר היום בביקור בבסיס חיל האוויר שישראל נמצאת בימים מאתגרים וישראל תגיב על כל פעולה. אנחנו נערכים גם לתרחישים של אתגרים מזירות אחרות, ואנחנו קבענו עיקרון פשוט. מי שפוגע בנו, אנחנו פוגעים בו. אנחנו נערכים לענות על הצרכים הביטחוניים של מדינת ישראל, גם בהגנה וגם בהתקפה, ואני ועם ישראל סומכים עליכם.